להגיע. הדבר הראשון שעשיתי, אני הוספתי רקע. אני הוספתי רקע של בניינים בחושך. הוספתי דמות אחת של הטלף. כתבתי בקוד, בחרתי את הלבנים, שכאשר אני לוחצת על הדגל הירוק, הדמות שלי בעצם רק גדלה כל פעם ב5%, וכל פעם אני מגדילה את הגודל שלה ב10. בדרך החלפתי בתלבושות בין הטלף שלי עם כנפיים פתוחות וסגורות, ביקשתי לחכות שנייה בבקרה כדי שאני אוכל לראות את השינוי שנעשה. אני הוספתי גם נגן צליל של הטלף, אז אתם גם תוכלו לשמוע אותו. שנה את הגודל עוד פעם ב10, ותחזור על זה 10 פעמים עד שהטלף שלי ממש קרוב אליי. תסתכלו, כל מה שעשיתי להמחיש כאילו הטלף מתקרב אליי הוא להגדיל אותו. אוקיי, בקוד מה שעשיתי הוא כל פעם גדל. אתם רואים כבר גודל של 5%, שהוא יחסית מאוד מאוד קטן, ואז כל פעם אני מגדילה אותו ב10. ועוד 10 ועוד 10, אז הוא עושה כאילו הוא מתקרב אליי. מה שאני רוצה מכם, דבר ראשון, לבחור רקע ולבחור דמות אחת, אפילו שתיים. את הקוד שאני רוצה שתבחרו כאן זה שהגודל של הדמות שלכם יהיה 5%, יהיה יחסית קטן, וכל פעם אני רוצה שהדמות שלכם תגדל. ברגע שהיא תגדל היא תעשה אפקט כאילו היא מתקרבת אליי. אני גם הוספתי את התלבושות שמשתנות, ואז אפשר לראות כאילו הטלף שלי סוגר ופותח את הכנפיים. יש? בדיוק, בדיוק, בדיוק. קדימה, צאו לדרך.